הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו הערב הזה יעסוק בענייני חנוכה, זה אוטוטו מה שעומד להיות. נכנסנו עכשיו לחודש כסלו, וחנוכה ממש ממשמש ובא. כמובן גם בזרע שמשון שאנחנו נעשה בעזרת השם בסוף השיעור, נגיד כאן חידוש להצלחת כל המשתתפות ובני משפחותיכם בעזרת השם, לבריאות, להצלחה ולנחת בכל העניינים כולם. ונאמר מספר הלכות קצרות שקשורות לענייני חנוכה בעזרת השם, שכמו שאמרנו שנעשה איזה דקה שתיים בסוף, דברים שקשורים לענייני הלכה. אז טוב, בואו ונצא לדרך. חנוכה. חנוכה זה אחד החגים הכי מוזרים בעם ישראל. למה? למה זה חג מוזר? כי בדרך כלל, ביהדות אנחנו עושים דברים דיסקרטיים, בתוך הבית. אפילו חג הפסח, שזה יציאת מצרים, לא יוצאים לרחוב, כולם נמצאים בבית, עד רבה, באים כולם, מתכנסים, יושבים מסביב שולחן, נרות שבת בתוך הבית. תיקחו את כל המצוות, סוכה גם, אבל זה בתוך מסגרת עטופה. יוצאים מהבית לדירת הרי. החג היחידי שהוא חג חיצוני, שעושים רעש וצלצולים בחוץ, זה חג חנוכה. לוקחים את הנרות מתוך הבית, שבדרך כלל נר זה משהו שמאיר בבית, ואומרים לו, תוציא את הנרות החוצה, תעשה פרסום אליסה, תצא לרחוב, תצא בחוץ. זה דבר קצת שונה. למה זה מוזר? כי את כל החגים אנחנו עושים להפך, אפילו פורים, את המשתה עושים בתוך הבית. שבועות קוראים בתורה, עושים לימוד של בבית המדרש, בבית הכנסת. חגים בתוך הבית. ראש השנה גם מתכנסים כולם בבית הכנסת. החג היחידי שאתה מוציא את הבית לרחוב, יוצא החוצה, זה חג חנוכה. לוקחים את הנרות, ועיקר המצווה זה לא להדליק על השולחן. אנחנו נראה תכף שעיקר המצווה זה לצאת החוצה, ולהדליק על פתח הבית. פה במושב, שיש לכם יחסית בתים פרטיים, אז לצאת החוצה ממש על הפתח החיצוני, ולשים עם זכוכית, עם איזשהו מתקן, לשים את זה בחוץ. תשמע, אבל אני לא נהנה מזה, אני נכנס הביתה, סוגר את הדלת. זה לא אמור להיות בשבילנו. בשביל הילדים, תדליקו חנוכיה פה על השידה. בשביל המצווה, פרסום אליסה, תצא בחוץ. אמר לי מישהו, תשמע, אם אני מוציא את זה החוצה, קר בחוץ, אני לא יכול להישאר בחוץ, אני מדליק את הנרות, כמה דקות אומרים איזה שיר ונכנסים הביתה. אני גם לא יכול להשאיר דלת פתוחה, יהיה לנו קר. אז מה, זה לא כדאי אולי לשים בתוך הבית? התשובה היא לא, אתה מוציא החוצה. זה מצווה מוזרה. גם על עדן החלב אתה יכול לשים. אבל איפה הכי מודר? המצווה היא בחוץ. בחוץ זה המצווה הכי טובה. לעשות את זה בחוץ, למה? כל הרעיון זה לפרסם את הנס, להוציא מבפנים החוצה. זה הפוך מכל החגים, זה בדיוק הנקודה שאני רוצה לציין. נקודה נוספת שהיא קשורה לחג הזה, לא יודע אם אתם שמתם לב, אבל חנוכה הוא תמיד בסוף חודש כסלו, הוא מתחיל בכ"ה בכסלו, וגולש, זה 8 ימים, זה גולש גם לחודש טבת. שני החודשים החשוכים ביותר במהלך השנה. השמש שוקעת כבר 4:30, שקיעה, והיא זורחת כמעט ב7 בבוקר. שני החודשים הכי חשוכים, דווקא בחודשים החשוכים האלו, אתה מדליק נרות, מדליק אור. חנוכה תמיד יוצא על התפר, יושב קצת על כסלו, תמיד אומרים בחנוכה בכסלו, אבל הוא מתחיל בכסלו. יש 3 ימים מחנוכה שנמצאים בחודש טבת, זאת אומרת, זה יושב בדיוק על נקודת התפר של 2 חודשים הכי חשוכים. ודווקא שם אתה עושה חג מוזר מאוד שמדליקים נרות ומאירים. אז יש מסירות נפש לזה. מה המשמעות של החג הזה? אז בואו נצא לדרך. בעזרת השם אני מקווה מאוד שבסיומה של ההרצאה כל אחת ואחת תצא מפה עם כלי שהיא תוכל להאיר לא רק בחנוכה, אלא תוכל להאיר עם האור של נרות חנוכה את כל השנה כולה בעזרת השם. אז זה למעשה, לכן דווקא בזמנים חשוכים מדליקים שם את האור. מה הכוונה? חנוכה זה החג שמסמל את עניין האמונה.
החג של הבלתי אפשרי. בואו ניקח קצת נתונים בשטח, מה קרה? עם ישראל באותה תקופה היה להם הכל. היוונים לא גירשו אותנו מארץ ישראל. בשונה מכל הגלויות, באו רומאים, החריבו את בית המקדש, העיפו אותנו מכאן. נבוכדנצר הגיע, הרס את בית המקדש, שלח אותנו מפה. היחידים שלא החריבו את בית המקדש. היוונים לא פירקו לבנה בבית המקדש. שמרו על בית המקדש איכשהו, לא גירשו אותנו מארץ ישראל. השאירו אותנו פה בארץ. אבל היוונים עשו פעולה אחרת. כתוב במדרש שאלוקים ברא את העולם, אז כתוב, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. שימו לב, יש פה ארבע הגדרות, תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אומר המדרש, זה כנגד ארבעת הגלויות, תוהו מלכות בבל, ובוהו מלכות פרס שבא אחרי בבל, וחושך זה יוון, על פני תהום זה מלכות רומי, אדום. למה קוראים לזה תהום? כי זה לא נגמר, אנחנו כבר 2000 שנה, זה כמו איזה בור בלי תחתית. אנחנו יודעים שזה יסתיים, אבל זה נקרא תהום, לכן הרומים מתייחסים לתהום. תוהו ובוהו הם עשו בלגן, זה הבבלים, הפרסים. חושך, יוון. יוון נקראת חושך. החג קורה בזמנים הכי חשוכים במעגל השנה. מה זאת אומרת? מה זה חושך? למה דווקא יוונים הביאו קדמה ונאורות? ולא הרסו פה שום דבר, היו פה כאלו שעשו בלגן הרבה יותר מזה, והם לא נחשבים כחושך. היחידים שנחשבים כחושך זו יוון. מה הסיבה? הסיבה, בעם ישראל אנחנו יודעים שאנחנו מורכבים מגוף ונשמה. הגוף זה בשביל העולם הזה, הנשמה היא בעיקר חיה את מערכת העולם הבא. לכן ברגע שאדם בטעות מתבלבל ומשקיע יותר מדי בעולם הזה ומאבד את הנשמה שלו, הוא אדם שהפך את היוצרות. אז מה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו לחיות, לאכול, לישון, לשתות, אפשר גם ליהנות מהחיים, זה בסדר גמור. לא להפוך את העולם הזה לעולם עיקרי, ואת העולם הבא להפוך אותו להיות תפל. אלא העולם הבא הוא העיקר, והעולם הזה הוא העולם התפל. הבעיה היא בעולם הזה שהכל מבולבל. עולם זה מלשון העלם. אם מה שאני אמרתי עכשיו כל כך ברור, אז אנחנו היינו חיים אחרת. אנחנו לא מצליחים, קשה לנו. למה? כי העולם הזה מלשון העלם. יעקב אבינו, הוא זה שהעלם זה דבר נעלם, נעלם. לא ברור, לא ברור. כשאדם הולך בחושך, הוא יכול לראות עמוד בן אדם, זה עמוד. הוא יכול לראות בור, וזה יראה לו כגבעה, וגבעה יכולה להיות בור. תמיד אומרים בטיולים בשטח, ברגע ששקע, השמש אל תזוז. אתה לא יכול לדעת, אולי אתה על שפת צוק, אתה יכול ליפול. יכול להיות שזה אבן נגף. בלילה, הראייה שלנו היא לא מדויקת. הראייה היא קצת מבולבלת. העולם הזה, יש לו עולם מלשון העלם. הוא קצת מבלבל. ופה העבודה שלנו לגלות את האור, להדליק איזשהו אור, ועם האור הזה לדעת להתנהל בתוך נקודת החושך. מה זה אור ומה זה חושך? אז אני אציין כאן ואומר, תכף אני אגע במה שקרה בתקופת היוונים. אולי נתחיל עם היוונים. היוונים, מה שהם עשו, הם הביאו מצד אחד את הגוף למרכז המפה. היוונים טענו, אין אלוקים, הכל זה הגוף. ספרטה, שם הייתה תרבות הגוף, ספורט, ספורט, משם נלקח המילה ספורט, מהיר ספרטה. אתונה זה פילוסופיה, שם ישבו הפילוסופים. מה שאתה מבין בשכל קיים, מה שאתה לא מבין בשכל איננו. אלכסנדר מוקדון, שהוא היה המלך הראשון של היוונים, הוא היה מסתובב צמוד לאריסטו. אריסטו, הפילוסוף הגדול, היה צמוד לאלכסנדר מוקדון, ואלכסנדר מוקדון החשיב את עצמו כבן אדם מאוד חכם, בגלל המורה דרך שהיה לו. בתלמוד מופיע על ויכוח שהתנהל בין אלכסנדר מוקדון לבין זקני הנגב. הוא הגיע לפה לארץ ישראל באחת ממסעות הכיבוש שלו, והוא נפגש עם קבוצת יהודים מאוד חכמים שקראו להם זקני הנגב. והוא שאל אותם כל מיני שאלות. הוא שאל אותם למשל, מה יעשה אדם? לא, הוא שאל אותם את השאלה הזו בצורה כזו. איזהו העשיר? מי הבן אדם הכי עשיר? אמרו לו, הוא חשב שיגידו לו אלכסנדר. אמרו לו, לא, העשיר מה שאתם אומרים.
השמח בחלקו. אגב, ברחוב תשאלו מי זה העשיר, יגידו לכם מי שיש לו הכי הרבה כסף, נכון? הם לא ענו לו את התשובה הזו. אמרו לו מי שיש לו הכי הרבה כסף, הוא היום עשיר. מחר השכן שלו יהיה לו עוד יותר, אז הוא כבר לא עשיר. אני רוצה לדבר על משהו מהותי. אמרו לו איזה הוא העשיר, השמח בחלקו. הוא שאל אותם, מה יעשה אדם ויחיה? אדם רוצה לחיות, מה הוא יעשה כדי לחיות? אמרו לו, ימות. ימות! הם דיברו איתו בחוכמה, אמרו לו, אתה איש פיקח? אז בוא נדבר איתך בקודים. מה יעשה אדם ויחיה? אמרו לו, ימות. אז שאלת, מה זאת אומרת ימות? אמרו לו, אם אתה רוצה לחיות, תוריד פרופיל. אם אתה עושה בלגן, חס וחלילה, בן אדם יכול מעין הרע למות רק מכל מיני דברים. הוא שאל אותם, מה יעשה אדם וימות? אם אדם רוצה למות, מה הוא צריך לעשות? מה היינו אומרים לו? שיקפוץ מהגג, יתאבד. התשובה שלהם הייתה אחרת. אמרו לו, שיחיה. שיחיה. רק תעשה דברים מנקרים, באחריות אתה לא מצליח לשרוד. תמיד עומדת לעיניי איזושהי תמונה. לפני למעלה מ-10 שנים, דווקא עיר באזור הדרום, אני פשוט מכיר את המקרה ממש די יחסית מקרוב. הייתה שכונה שבנו שם כל מיני דירות מגורים. עכשיו, היה שם שטח שכל אחד בנה לעצמו כזה, יעשה במו ידיך. כל אחד בנה לעצמו את הדירה שלו, בני ביתך כזה. עכשיו, בדרך כלל ישבו על איזה רבע דונם, והתחלקו כל אחד רבע דונם, רבע דונם. מה שקרה, הגיע לשם בן אדם, די עמיד, ובנה בית, לא על רבע דונם, על חצי דונם, כאילו, רכש את שתי החלקות, ובנה דירה אחת גדולה, וזה היה די בולט ושונה מכל הדירות שם שאנשים בנו מסביב. הוא גם עשה את הדירה הזו קצת מעבר לנורמה. והדבר הכי גדול, שכל הבעלי מלאכה, אני במקרה שמעתי את זה מבעל מלאכה, שנכנס להתקין לו דברים בבית, יצא מאוד מרוצה. האינסטלטור יצא מרוצה, החשמלאי היה מאוד מרוצה. אני במקרה שמעתי את האיש מזגנים. האיש מזגנים גם אמר, כל הבעלי מקצוע שהיינו הנגרים, כל מה שקשור לעבודת פנים, יצאנו מאוד מרוצים. למה? מזומן. בלי להתווכח. כמה אתה דורש? טק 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 נתן. והשמועה רצה מהר מאוד בכל האזור. בא פה איש עשיר, בונה על שתי יחידות, משלם לכל אחד במזומן. טוב שם טוב, משם אין טוב. אבל זה לא כל כך מדויק. הוא במילים אחרות, מה יעשה האדם וימות? יחיה. הוא חי חיים כביכול עשה, הציג חיים די מעבר לנורמה, מה שקרה לצערנו, בדיוק מה שאמרו זקני הנגב. ביום שהוא עשה חנוכת בית, באותו יום, באותו לילה של חנוכת הבית, הוא נפטר מדום לב פתאומי. השם ישמור, ותהום כל העיר, אבל הפעם, בפעם השנייה. אם הוא היה יודע את השאלה שמופיעה בתלמוד, אלכסנדר מוקדון אומר, מה יעשה אדם וימות? אמרו לו, יחיה, אתה לא צריך לעשות יותר מזה, כבר העיניים של האנשים יהרגו אותו. מה שאדם רוצה לחיות, תנסה. איך אמרה אמא של שמואל הנביא? שאל אותה, סליחה, אלישע הנביא, הוא התארח אצל בבית של האישה השונמית. אז הוא שאל אותה, מה יש לך אולי משהו שאת צריכה למלך? היא אמרה לו, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני רוצה... אני כמו כולם, אני בן כולם, אל תעשה אותי עכשיו איזה משהו קשורה למלך. במקביל, אמא של שמואל הנביא שהתפללה לילד, אז היא ביקשה שהילד הזה לא יהיה ילד חריג מדי, אלא ונתת לעבדיך זרע אנשים, שיהיה איש ובידו כמו כולם, למרות שהיה שמואל הנביא, כן, רק קצת מעל כולם, אבל מה שהיא התפללה, שהוא יהיה נורמלי ונורמטיבי בין כולם. למה? כי חכמי ישראל ידעו את הנוסחה. מה יעשה האדם ויחיה? ימות. מה יעשה האדם וימות? יחיה. זה הכל, הנוסחה הזו עובדת. ואז אמר להם, חבר'ה, אתם חכמים. הרשימו אותו הצורה גם, הם דיברו איתו בקודים. זאת אומרת, לא, איך אומרים, שאתה מסביר למישהו בדיחה, הלכה הבדיחה. בדיחה לא מסבירים. אני צריך לסבר את הבדיחה, אם הבנת, הבנת. שמדברים בלשון של חוכמה, ואתה טוען שאתה בן אדם חכם, לא צריך להסביר לך. שאל בקוד, תקבל בקוד. זה היה אגב החוכמה של היהודים. זה אגב ככה, רבי יהושע בן חנניה הצליח לנצח בוויכוח מול המלך הרומאי.
היה מלך רומאי שכל היועצים שלו היו צריכים לשתוק. מדברים רק בשפת המחוג. עושים פנטומימה, מדברים אחד עם השני בפנטומימה. מדי פעם, המלך היה עוצר, היה אומר, מה הוא שאל אותך? תגיד, מה הוא שאל אותך? מה אתה ענית לו? מי שלא ידע את ההסבר, היו רופאים לו את הראש. אתה לא יכול להיות יועץ של מלך. הם היו שם, חיי אדם היו מאוד מוזרים. ופעם אחת הגיע רבי יהושע בן חנניה, אחד מגדולי חכמי ישראל, הגיע לשם, וראה אותו אחד היועצים הגויים, ומיד סובב את הפנים שלו. שהוא סובב את הפנים, הלך רבי יהושע, שם את היד על הראש. הקיסר ראה את זה, בוא נעשה מוזר. אומר, רגע, לעצור. הוא אמר, צא החוצה. הוא אומר, בוא נבדוק אם אחד מכם יודע מה אחד שאל את השני. שאל את רבי יהושע בן חנניה, אמר לו, מה הוא שאל אותך? הוא אמר, אני נכנסתי, הוא אמר לי, האלוקים סובב את הפנים שלו ממכם. אתם לא העם הנבחר, אלוקים סובב את הפנים. ומה אתה ענית לו? אמרתי לו, עוד ידו נטויה עלינו. כמה שכביכול אנחנו בגלות, עדיין הוא שומר עלינו, עם ישראל חי וקיים, ועוד תבוא גאולה. פשש, יפה. אמר לו, טוב, תעמוד בצד. קראו לו בחזרה. אמר לו, תגיד לי, מה אתה עשית? אומר, ראיתי אותו, סובבתי את הראש, אמרתי לו, אלוקים הסתיר פניו מכם. ומה הוא ענה לך? אומר, לא הבנתי, הוא שם את היד על הראש, לא יודעים מה הוא רוצה. אמרו לו, לא הבנת? ערפו לו את הראש. ואז בחוכמה הזו, אם אתה חכם, תבין את הקודים. ואז כתוב שאלכסנדר מוקדון שאל את זקני הנגב, ואמר להם, אני הולך עכשיו לאפריקה. יש לכם עצה לתת לי איך לעבור שם את המסלול? הם נתנו לה איזושהי עצת ניווט מסוימת, זה היה אזור בעייתי לניווט, ובחוכמתם הם נתנו לה עצה שהוא יכול להתנהל בניווט. והוא מספר, בתלמוד מסופר שהוא הגיע לאפריקה, והוא הגיע למדינה שכל המדינה נשים, רק נשים. והוא בא להילחם, הוא כבש את כל העולם, הוא בא להילחם, יצאו קבוצת נשים נגדו, אמרו לו חבל על המלחמה. אמרו לו, אם אתה תנצח אותנו, זה לא כבוד גדול, בק גיבור גדול על נשים, לא היית גיבור גדול. ואם אנחנו ננצח אותך, זה יהיה ביזיון גדול. זאת אומרת, המלחמה לא תביא לך כבוד, והכישלון יביא לך ביזיון עצום, כי תחרט על דפי ההיסטוריה שאישה ערפה לך את הראש. אז הוא אמר, מה אתם מציעים? אמרו, אנחנו מציעים הסכם שלום, למה להילחם? אמר, מצא חן בעיניי. אמר, אני לא נלחם איתכם. נכנס לעיר, ביקש שיביאו לו לאכול. הביאו לו שולחן מזהב, ועליו כיכר לחם מזהב. אמר להם, אני לא יכול לאכול לחם מזהב. אמרו לו, אתה רוצה לחם רגיל? אם אתה רוצה לאכול לחם רגיל, יכלת לאכול במוקדוניה. למה באת עד לפה? כנראה אתה מחפש לחם אחר. אז הבאנו לך לחם מזהב. אז הוא גם היה בן אדם חכם, הוא הבין, שהוא יצא מהעיר, הוא כתב על השער של העיר, הוא אומר, אני אלכסנדר מוקדון, חשבתי שאני בן אדם חכם, עד שהגעתי למדינת אנשים והבנתי שאני טיפש. ככה הוא כתב. כי באמת, מה אתה נלחם על כל העולם? אתה רוצה לאכול לחם, יש לך את זה בבית. ואז כתוב שהוא יצא, היה לו דג. הם היו מולכים דגים למסע, דגים מלוכים כדי שזה משמר. ושרצו לאכול, היו עוברים ליד נהר, שוטפים את המלח, וקצת, ואז אוכלים, זה אפשר לאכול את זה. המלח נועד כמו איזה חומר משמר כזה. בקיצור, הוא הגיע לשם לקח את הדג, שטף אותו בתוך המים של הנהר, פתאום הדג התעורר לחיים, פרוט, ברח לו. אופה, זה מעיין מעניין. ואז הוא הבין שהמעיין הזה נובע מגן עדן, כי רק בגן עדן יש חיים. הוא אמר, אני אלך עד הפתח, עד מקור נביאת המעיין. ואז הוא הגיע עד למקור הנביאה, כתוב שהוא הגיע לפתח שערי גן עדן. והשערים סגורים, אז הוא דפק על השער ואמר, תפתחו לי, אני אלכסנדר. ואז יצא בת קול ואמרה, זה השער להשם, צדיקים יבואו פה, אתה לא בקריטריון של צדיקים. אז הוא אמר, טוב, אבל עד שהגעתי לפה, איך אומרים, זרקו לי עצם, תביאו איזה משהו מגן עדן. הדלת נפתחה והתגלגלה כמו איזה גולה. הרים את הגולה, עין של בן אדם. עין של בן אדם? כנראה זה דבר מיוחד. לא, ככה. עין הכוונה. לקח את העין, אמר, אם זה ככה, בוא נבדוק מה זו העין הזו. שימו לב טוב. היה שם משקולת, הוא שם את העין בצד אחד, והתחיל להמיס מטילי זהב. ותמיד העין
הכבידה את כף המשקל לטובתה. שם עוד זהב ועוד זהב ועוד זהב, ותמיד העין מכבידה. הוא הבין שאם הוא קיבל משהו מכאן עדן, זה לא משהו רגיל. ואז הוא חזר בחזרה לזקני הנגב, ואמר להם, אני רוצה שתסבירו לי מה זה הדבר הזה. אני הגעתי עד שערי גן עדן, קיבלתי עין, והעין הזו כל הזמן בולעת את כל הזהב. מה המשמעות? ואז הם אמרו לו את המשפט. אמרו לו, מה אתה חושב שכל הסיפור הזה זה במקרה? כל דבר שקורה בעולם, יש לו סיבה. בורא עולם מסובב לך את הסיבה. העין מסמלת על העין של הבן אדם, שרואה ורואה ורואה, ובחיים היא לא שבעה. כמה שתשים זהב וכסף, תמיד העין יש לה עיניים גדולות, ככה אומרים תמיד, עיניים גדולות, לא שבע ממה שיש לו. והעין מסמלת את המלכות שלך. אתה מאמין בכל מה שאתה רואה בעיניים. זו הסיבה שאתה מחזיק את עצמך כחכם. נפגשת איתנו, נתנו לך קצת דברים שהם מעבר. נפגשת במדינת אנשים, כבר כתבת על השער שאתה מאמין שאתה טיפש. תדע לך שבעולם זה מלשון העלם. אם אתה רוצה לבחון את הכל דרך העיניים, אתה תקבל מערכת לא מאוזנת. לכן, אתם יודעים מה עושים בעם ישראל? בעם ישראל, שאנחנו באים להגיד קריאת שמה. איך עושים קריאת שמה? אתה לוקח את היד, מכסה את העיניים, ואומר, שמה ישראל. למה לא אומרים ראי ישראל? למה לחסות את העיניים? התשובה היא, אומר יעקב אבינו, שמה ישראל, ישראל זה יעקב אבינו. אומר יעקב אבינו, בעולם הזה, אם אתה תחפש כל דבר עם העיניים, אתה יכול להתבלבל מהר מאוד. העולם הזה הוא חושך. תעצום את העיניים ותנסה לשמוע עם האוזניים. האוזניים לא משקרות. אוזן זה מלשון איזון. הם המאזנות. ברגע שאתה מכסה את העיניים, אתה מתאזן. בעולם הזה עם ישראל הרבה פעמים נמצא במצב של קושי. כל העולם שונאים אותנו. אנחנו בגלות 2000 שנה. תסתכל רגע, תראה מה קורה. המצב לטובתך או לרעתך? אולי אתה טועה. עם ישראל עוצם את העיניים ואומר, אנחנו שומעים. שמע ישראל, האוזן המאזנת. וזה הכוח של עם ישראל. לכן חושך, כמו שפתחנו, מסמלת את גלות יוון. כי היא החשיכה את עיניהם של ישראל, היא בלבלה אותנו. היא באה ואמרה לנו, אין נשמה, יש גוף. מה שאתה רואה בעיניים אתה רואה. לכן כשהם הגיעו פה לארץ ישראל, הם אמרו, ארץ ישראל זו ארץ נפלאה. היא לא ארץ קדושה. הם הגיעו לבית המקדש, והם אמרו, וואי, איזה בית יפה, למה נהרוס אותו? הם לא הרסו את בית המקדש, מה הם עשו? תימאו אותו. מה זה לתמות אותו? תומה זה משהו רוחני. פה יש פח שמן של כהן גדול, מה הבעיה? לא מלכלכים אותו, לא זרוקים בפנים חול, חס ושלום, שישאר נקי, זה נקי. רק הם לקחו, תימאו אותו. איך מטמאים שמן? מנענעים אותו. גוי שמנענע את השמן, אם הוא פתח את הפקק, הוא טימא אותו. מה זה הטומאה? זה משהו רוחני. הטהרה, השראת השכינה נעלמה. ומה שיש במקום זה, זה רוח טומאה. מישהו רואה את זה בעיניים? מה פתאום? קחו את זה למעבדה, השמן הזה צלול. אמרו, אז אם זה ככה, מה אתם רוצים? זה מה שהם עושים, ניסו לנתק אותנו מהמערכת הרוחנית. ופה הגיעו החשמונאים, וזו הייתה המלחמה שלהם. הם באו ונלחמו, החשמונאים נלחמו, מתתיהו ובניו נלחמו להחזיר את הטהרה לעם ישראל. ולכן אלוקים עשה את כל הנס של חנוכה הפוך מהטבע. מסר את הגיבורים ביד חלשים, הם היו משפחה אחת קטנה. רבים ביד מעטים, זה לא הגיוני. אומרים יוון, פה קורית מערכת שהיא לא מערכת הגיונית. ולכן הנס הוא מסמל את ההפך מדרכי הטבע. זו הסיבה שבשיא החושך, בזמן הכי חשוך בשנה, שם אתה מדליק את האור. כי אור קטן מביא לך הרבה מאוד שפע של ברכה והצלחה. איך זה יורד אלינו? אנחנו כל שנה מדליקים, זה קרה אז. ואנחנו אומרים, בימים ההם, בזמן הזה. זאת אומרת, הכוח הזה חוזר כל שנה ומגיע לעולם שלנו, בזמן הזה של חנוכה. זאת אומרת, בזמן הכי חשוך, אתה יכול להאיר ולהאיר את האור של הנרות. איך זה מגיע בזמן שלנו? כותב רבנו בחיי, בספרו חובת הלבבות. הוא אומר, איך אדם יהיה בוטח באלוקים? איך אדם ידע שהוא בוטח באשם?
יאמין, כל אחד מאמין. בואו ניתן לכם דוגמה, מה זה נקרא להאמין? רגע, מה זה נקרא להאמין? אני יכול, יש שתי דרגות של אמונה. יש דרגת אמונה, נגיד לצורך העניין, את נמצאת באשקלון, מחפשת שם איזה מקום, אני יודע מה, איזה רחוב מסוים, ואת לא יודעת איך להגיע. עצרת מישהו ברחוב, שאלת אותו איך מגיעים לרחוב הזה, הוא אומר לך, ימין, השמאלה, את מגיעה. את נוסעת לכיוון הרחוב. בסדר, נוסעת לכיוון הרחוב. הוא רודף אחרי הרכב, אומר, אה, גברת, תעצרי. לאן את נוסעת? לרחוב זה וזה. איך את יודעת איך לנסוע? אתה אמרת לי. את מאמינה לי שזה הרחוב? כן, בטח, אמרת ימין השמאלה, אני מאמינה שזה הרחוב. אם את מאמינה לי, אני מבקש, את יכולה לתת לי הלוואה? 1,000 שקל, אני עוד יומיים, תאמיני לי, עוד יומיים אני מחזיר לך. מישהי פה הייתה נותנת? לא. מאיפה אני מכירה אותך? אתה באמצע. אבל אמרת שאת מאמינה. תלוי מה דרגת האמונה, בדיוק. אם זה להגיע לכתובת, מקסימום עבדת עליי, אז אני אסתובב עוד כמה סיבובים פה ברחובות, אני אמצא. אם זה כסף, מאיפה אני יודעת מי אתה? אולי אתה תיעלם ותלך. זאת אומרת, אמונה, שאני אומר אני מאמין בבורא עולם, מה זו אמונה? זו השאלה. אמונה של בורא עולם זה לדעת שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, גם שהמערכת היא הפוכה, ולכן תראו דבר מעניין. יעקב אבינו, האבות תיקנו 3 תפילות. אברהם תיקן תפילת שחרית. יצחק תיקן את המנחה, ויעקב אבינו איזו תפילה מתקן? תפילת ערבית. מסבירים המקובלים דבר מעניין. אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית. שחרית זה אור. אור, שמש, כולם יוצאים. אברהם אבינו הוא למעשה מביא את האמונה בזמנים טובים. בית, 4 פתחים, יש אוכל לכולם, אפילו זרקו אותו לאש, הוא יצא משם מנצח. במילים אחרות, אם אתה הולך עם אלוקים, עלית על הסוס המתאים. זו לא חוכמה להיות מאמין בבית של אברהם אבינו. יצחק זה לקראת הערב, הוא מסמל את אחרית הימים, אני לא רוצה לגעת בזה כרגע. יעקב אבינו מסמל את התקופה שלנו. יעקב אבינו מתקן תפילת ערבית בחושך. שהכל מבולבל ושום דבר לא נראה, והוא אומר, גם פה אלוקים אתה מלווה אותי. ומי שרואה את זה, רואה את זה לאורך כל הדרך. יעקב אבינו כל החיים שלו סבל. הוא היה הילד הצדיק, מי רצה, לאבא שלו, למי רצה לתת את הברכות? לעשו. אחרי זה הוא הגיע לבית לבן, הוא מסכם איתו. אני רוצה להתחתן עם רחל, ברחל בתך הקטנה, הוא עובד 7 שנים, דיברנו על זה ביום ההילולה של רחל אימנו. 7 שנים הוא עובד ברחל, את מי הוא מקבל בסוף? לאה. את לאה. שום דבר לא הולך לו. הוא חוזר לארץ ישראל, מי בא לקראתו? עשו. מה קורה בדרך? אשתו יולדת ונפטרה. רחל הייתה נשואה איתו זמן קצר מאוד. הם חיו אולי 14 שנה ביחד. מגיל 22, רחל נפטרה בגיל 36. צעירה מאוד, בלידתה. אחרי זה יש לו יוסף, הוא מאוד אוהב אותו. עד שנשאר משהו, יש לו ילד חמוד. לוקחים לו את הילד עוד 22 שנה. אתה רואה את כל החיים, רצף של תקלות מתמשך. אומר יעקב אבינו, אני אתקן את תפילת ערבית. ערבית זה אומר אמונה גם מתוך החושך. יעקב אבינו, ופה זה דבר מעניין, שיעקב אבינו התעורר למחרת בבוקר ורואה שזולה. עבד עליו לבן. מה אנחנו היינו מצפים שיעקב יעשה? יבוא ללבן, יגיד לו, תשמע, לעבוד עליי, להתחתן עם לאה, הצלחת לסדר אותי ערב אחד. אתה לא יכול לסדר אותי לכל החיים, אני לא חייב לחיות איתה. ויחזיר את לאה, ויבקש את רחל במקומה. יעקב לא עושה את הדבר הזה. הוא בא בבוקר, הוא אומר ללבן, למה נתת לי את לאה, אבל סיכמנו על רחל? לבן עונה לו תשובה, סליחה על הביטוי, תשובה מטופשת. הוא אומר לו, תראה, פה יש לנו מנהג המקום, לא נותנים את הבכורה לפני הצעירה, מה הסיפורים של השטויות האלו? 7 שנים אני פה עובד. יש הסכם, חתום, סגור, תביא את רחל, קח את לאה. לא, לא זה מה שהיינו עושים? יעקב אבינו לא עושה את זה. הוא אומר, טוב, אני אעבוד ברחל עוד 7 שנים. עוד 7 שנים נוספות, והוא עובד עוד 14 שנה. הוא עובד כדי לקבל את רחל ואת לאה. זאת אומרת, אם אתה לבן, אתה חושב שהוא חתן ראוי, תן לו את הבת שלך. אם הוא לא חתן ראוי, מה יעזור שהוא עובד? עבודה לא תעשה אותו להיות חתן ראוי. נוצר פה מצב אבסורדי, ויעקב אבינו לא כועס. אתם יודעים למה? כי יעקב אומר, זה לא לבן. זה לא לבן, זה בורא עולם. לבן לא יכול לסדר אותי. מה זאת אומרת הוא לא יכול לסדר? אני אוכיח לכם שהוא לא יכול לסדר. לבן החליף ליעקב אבינו את המשכורת שלו, אתם יודעים כמה פעמים?
מאה פעם, עשרת מונים, מאה פעם. ביום חמישי האחרון הביא לי מישהו דף. מאה קומבינציות שלבן סידר את יעקב. בעיזים, בכבשים, בעקודים, נקודים, ברודים, בכל מיני... מאה קומבינציות שהוא סידר אותו. עשיתי חשבון, הוא עבד אצלו שש שנים בתמורת תשלום. אחרי שהוא התחתן עם הבנות שלו, הוא עבד שש שנים תמורת תשלום. בשש שנים יש לנו 72 חודשים. נכון. ויש 100 פעמים שהחליף לו את המשכורת. זאת אומרת, כל שלושה שבועות הסכם עבודה חדש לרעתו של יעקב. מי יצא המנצח? יעקב. זאת אומרת, במילים אחרות, לבן הצליח להזיק ליעקב? לא. איך פתאום הוא מצליח להביא לו את לאה? אומר יעקב, אבינו, זה חושך. אם אני אקפוץ על לבן ואגיד לו, אתה לא בסדר, אתה גרוע, אז אני למעשה עשיתי את לבן כעצמאי. זה לא נכון, לבן היה השליח. זה בורא עולם, ולא יודע למה, אבל זה בורא עולם נתן לי את לאה. לכן הוא לא גירש את לאה. הוא חי איתה כל החיים, והיא חיה איתו יותר שנים ממה שהוא חי עם רחל. והביאה לו יותר ילדים, את השבטים, יותר, והמשיח מגיע ממנה, שבט יהודה. וכל המרכיבים המרכזיים מגיעים דווקא מלאה. ויעקב אבינו אומר, זה חשבונו של הקדוש ברוך הוא. בזה לימד אותנו יעקב אבינו, שגם שאתה רואה קושי, בזה אתה רואה גם את נקודת האמונה. וזה לימדו אותנו החשמונאים. אם אנחנו נלך כמו היוונים, דהיינו, אתה יכול להיות יהודי, אבל לחיות כמו יווני, זה אומר, אני מתייחס לגוף, מתייחס לעולם הזה, מאמין במה שאני רואה, ולא מחבר את הנשמה, פה למעשה אתה ניתקת, נכנסת למצב של חושך, תדליק אור, תדליק נר קטן, ואת הנר הזה תוציא מהבית לחוץ, כי את הנר הזה צריך להאיר דווקא בחושך, דווקא בנקודות של החשיכה בחוץ, שם צריך להאיר. אני רוצה לציין פה נקודה, בבקשה, כן. במשכורת כתוב שכל פעם שהוא החליף לו, אז הוא לא בא אליו בטענות. מי ש... אבל למה? למה כאן זה מהקדוש ברוך הוא? הכל מבורא עולם. גם המשכורת, הוא לא כעס עליו על המשכורת. מאה פעם אתה מחליף. הוא ירגיש אבל. אם אישה סוגר איתך הסכם עבודה, אחרי שלושה שבועות מבטל וסוגר איתך הסכם אחר, שהוא לרעתך, היית נשארת בעבודה הזו? לא. יעקב אבינו ממשיך להיות. הוא אומר, גם אם ההסכם עבודה לרעתי, אם בורא עולם רוצה שאני ארוויח, ההסכם הגורם יהפוך להיות רווח. דיברנו על זה במפגש הקודם. הבאנו את הסיפור על רבי עקיבא. הסיפור המפורסם על רבי עקיבא. שרבי עקיבא עם הנר והחמור, אני לא אחזור על זה כרגע. ובכל דבר הוא אמר, זה בורא עולם, זה בורא עולם. מה שקרה, שרבי עקיבא אמר משפט מאוד מעניין. רבי עקיבא אמר, כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. מה זה רחמנה? רחמים, זה לא הכל לטובה, זה הרבה יותר מזה. יש אלוקים, שאומרים את המילה אלוקים זה מידת הדין. דין, ואם בורא עולם, איך אומרים, נותן לנו מכה, אלוקים, מידת הדין. יש לפעמים שאלוקים זה מידת הרחמים. אומר רבי עקיבא, כל מה שהשם עושה, הוא קורא להקדוש ברוך הוא רחמנה. למה? אומר רבי עקיבא, גם שאתה רואה משהו לרעתך, כמו החמור והנר והתרנגול שכולם מתו, זה לרעתי, התברר שזה עצמו הפך להיות לטובתי. קרא לזה רבי עקיבא רחמנה. זה היסוד של חנוכה. החושך הוא לא חושך, הוא רק בלבול, הוא אשליה. אם אנחנו באמת מתחברים לנקודת האור, אתה יכול להעיר. תכף אני אסביר מה זה נקודת האור, מה זה אור. חוץ מלהדליק את הנר, שזה פעולה גשמית, מה זה באמת נקודת האור. אבל קודם כל לעצם הנקודה עצמה, העבודה בחנוכה להאיר מתוך החשיכה, להוציא את הגלות, להוציא את החושך מתוך האור. אחד מהדברים שלפני כמה זמן שמעתי סיפור מאוד מעניין, על לקחת את האור מתוך החושך, רחמנה. היה יהודי אחד שקיבל הקשת נחש. הנחש הקיש אותו, כתוצאה מכך הוא איבד את ההכרה. באמבולנס, בפינוי לבית החולים, הוא איבד את ההכרה שלו. הוא הגיע לבית החולים, הרופאים במשך שבועיים מנסים להילחם על המצב שלו, הוא לא, עדיין היה מחוסר הכרה. זה כנראה הייתה הקשה רצינית מאוד. ובמשך שבועיים נלחמו על החיים שלו, ואחרי שבועיים הוא יצא באמת ממוות לחיים. ואז ניגשו אליו שהוא יצא, הרופא אמר לו, אתה יודע שאתה בן אדם דתי, שאדם יוצא ממוות לחיים, מה הוא צריך לברך? ברכת הגומל. אז הוא אומר, כן, כן, הגומל. הוא אומר לו, כן, אני אגיד לך על מה אתה צריך לברך הגומל. על הנחש, הנחש.
אומר לו, לא על הנחש. כמובן, כן, אבל לא זה הגומל. הוא אומר לו, אתה צריך לברך ברכת הגומל על זה שמתי שהגעת לפה, מחוסר הכרה, עשינו לך סיטי. התברר, השם ישמור שיש לך גידול. אבל אנחנו נלחמנו על החיים שלך, זה לא היה הזמן. אמרנו שתצא מכלל סכנה, אתה הולך להיכנס בטיפולים. מה שקרה שבמשך שבועיים אנחנו לא מצליחים להוציא אותך מכלל סכנה. שבועיים אנחנו נלחמים עליך ולא מצליחים להוציא אותך מכלל סכנה. אחרי שבועיים, שכבר התחיל המצב להשתפר, עשינו סיטי פעם נוספת. מה מתברר? שהארס של הנחש השמיד את התאים הסרטניים, הרס את הגידול. אין לך גידול. אתה עכשיו צריך לברך הגומל לא על ההקשה. אתה צריך לברך הגומל על מה? על זה שיצאת ממוות לחיים. אגב, התוצאות של המחקר עכשיו נחקרות בארצות הברית. יכול להיות שיש פה פריצת דרך, אולי, לא יודע. אבל הדבר הזה קרה, הפעולה הזאת היא פעולה למעשה שהייתה לרעתו או לטובתו. אם נגיד לצורך העניין רבי עקיבא היה חי בדור שלנו, יושב ליד הפרמדיק באמבולנס, והפרמדיק היה שואל אותו, כבוד הרב, מה אתה אומר על המצב הזה של הבן אדם? היה רבי עקיבא מסתכל, רואה אותו מחוסר הכרה, ואומר, כל מן דעביד רחמנה, רחמנה, זה רחמים, זה רחמים. איך היה הפרמדיק מסתכל עליו? אתה נורמל, זה רחמים? זה השם ישמור, זה המצב הכי גרוע. אבל אחרי שבועיים, מה אנחנו אומרים? רחמים, מידת הרחמים. בורא עולם ידע שהוא, השם ישמור, יכול להסתבך. הביא לו הקשה של נחש. הריפה מר במר, זה נקרא חושך. שאתה רואה מערכת שהיא מערכת הפוכה. יעקב אבינו הוא הראשון שבכוח הזה הלך ולימד אותנו את עניין האמונה, והחשמונאים בחנוכה, הקדוש ברוך הוא עשה להם את הנס בזמן הכי הכי קשה, למה? מסיבה אחת פשוטה, כי הם בטחו בבורא עולם. ברגע שאתה פותח בקדוש ברוך הוא שיודע שהכל זה לטובה, בורא עולם מתחיל לפתוח את השערים. וזו הסיבה של החודש הזה, קוראים חודש כסלב. מה זה המילה הזו כסלב? חשבתם פעם? כיס ולב. מה זה אומר? כאילו צדקה? כאילו מרושש את הכיס? הבנתי, זה הסיינים עכשיו של סוף שנה. כיס ולב. כסלב אגב לא כותבים עם ב', כותבים עם ו'. כסלב, כמו כסלו, כסלו. מה הפירוש? בלי יוד. מה הפירוש של המילה כסלב? כסלב זה מילה בתורה. מילה, לא, זו מילה בתורה. כתוב בנביא בספר משלי, על השם יהיב את כסלו, ואיוב אומר, לא בזהב נתתי כסלי. מה זה כסלב? כסלב זה ביטחון. לא בזהב נתתי כסלי, הכוונה לא בזהב נתתי ביטחוני. שאומר שלמה המלך אומר, על השם יהיה כסלך, על השם יהיה ביטחונך. כסלב זה חודש של ביטחון. ברגע שהמבטח, לכן שרים מה עוז, צור ישועתי, שאתה באמת בוטח, שם את העוז, את הביטחון, שם אותו בבורא עולם, פה מתחילים להגיע ישועות. החשמונאים, המכבים, עשו את הפעולה בדיוק הפוכה. אם הם היו מסתכלים ביחסי הכוחות, אז אין טעם לצאת להילחם. זה התאבדות. הם לא עשו חשבון של התאבדות. הם אמרו, אנחנו נכנסים פה מבחינה רוחנית. אם מנסים לנתק אותנו, אנחנו נלך עם בורא עולם. הלכו עם בורא עולם, נפתחו להם כל השערים, התהפכה המערכת וניח אור בתוך מערכת החושך. דיברנו, אני חושב אולי בעבר, לא יודע אם סיפרתי לכם פה, על יקום איש צרורות. יקום איש צרורות היה בן אדם שחי בתקופת היוונים, והוא טיפס למדרגה מאוד גבוה, היה מאוד בכיר. היה לו דוד שקראו לו יוסף איש צרדה. הוא היה אחד מהנשיא, הוא היה נשיא של עם ישראל באותה תקופה, אדם שידע את כל התורה כולה, והיוונים תפסו אותו כי הוא למד תורה, והוציאו אותו להורג. בדרך שהוא יוצא להורג, אז לקחו את הקרש שעליו הולכים לו לתלות אותו, לשרוף אותו, אני לא יודע מה, ויקום איש צרורות, האחיין שלו, רוכב על סוס. ואז כתוב שהאחיין אמר לדוד, דוד, תראה, האדון שלי שם אותי על מרצדס, האדון שלך כאילו אלוקים, שם אותך על עמוד תליה. במילים אחרות, הוא מסתכל בעיניים. הוא אומר, מה אני רואה? שאני המנצח ואתה המפסיד. אומר לו הדוד שלו, הוא אמר לו משפט אחד. במשפט הזה הוא אמר לו, אדוני, אתה חי בחושך. אתה רואה את הכל מבולבל. הוא אמר לו, תשמע, מי שמניק את העולם זה אלוקים. הוא נותן חיים, וזו הסיבה שהלב שלך פועם. אם אלוקים ככה נותן
לעוברי רצונו. תראה מה אלוקים סובב, שאתה עובר על רצונו ורוכב על סוס, לעושי רצונו, שזה אני, על אחת כמה וכמה שאלוקים משלם לי שכר הרבה יותר טוב. כנראה שזה לא במסגרת העולם הזה. והמשיך ללכת עליו, אפילו לא התרגש. יקום איש צרורות, כתוב, עצר את הסוס, הסתכל על הדוד שלו, ואמר, בואי נאמר פה משפט חזק. הוא אמר שבורא עולם הוא זה שמנהל את העולם, וזה באמת נכון. ואם אני נגד רצונו ככה נהנה, והוא עושה את רצונו, אמור ליהנות שבעתיים, כנראה שההנאה זו לא הנאה חולפת לרכב על סוס, אלא הנאה מדובר בהנאה נצחית, ואני הולך לאבד את הנצח. הוא ירד מהסוס, רץ מהר הביתה, וקיים בעצמו ארבעה מיטות בדין, סקילה, השריפה, הרג וחנק, ועוד לפני שהדוד שלו נהרג, כבר יצא נשמתו בתארה. ואז כתוב שיצא בת קול מן השמיים ואמרה, יקום איש צרורות מזומן לחיי העולם הבא. מה זה היה? במילים אחרות הוא בסך הכל העיר לו את הנרות. יצא לי, קשה להבין, אבל אני יכול להגיד לכם, אני יוצא לי להיפגש עם הרבה חבר'ה צעירים, שפתאום נדלק להם הניצוץ, משפט, מילה, הדלקת נר, נר קטן. נר זה בעיקר תורה, כי נר מצווה ותורה אור. אם אנחנו מצליחים להדליק את האור של הנר, זה לא רק להדליק את נרות החנוכיה, כמובן, זה לעשות את המצווה, לצאת בחוץ ולהדליק את נרות חנוכה, אבל בעיקר, בעיקר להדליק את האור של התורה, כי מה שמאיר את הנשמה, זה האור הקטן של התורה. גם אם כביכול נראה לנו שיש חושך, והמצב הוא קצת מבולבל, ויש כאלו שכביכול אולי אפילו לא שומעים, זה לא נכון. כל יהודי יש לו לב, והניצוץ הפנימי שלו בחיים לא קווה. לא מצליחים להגיע אליו. אז מה שצריך לעשות זה להעיר. איך להעיר? פה אני פונה בעיקר לנשים. למרות שלימוד התורה שייך לגברים. תורה זה שייך לגברים. בכל אופן, גם אצלנו הנשים, יש כאן מערכת שקשורה לענייני תורה. אם הבית אוהב תורה, אם הבית מעריך את לימוד התורה, אם מעודדים את הבעל ללמוד תורה, לצאת לשיעור תורה, לעודד את הבעל לצאת לשיעור תורה, זה לא להגיד לו, לך, לך לשיעור בבית הכנסת כבר, רק שיפנה את הבית. אלא הכוונה היא שהוא חוזר, שהוא חזר אחרי שיעור תורה, להגיד לו כמה אני מעריכה אותך. אני את האמת, רציתי הפעם לצאת לקניות, אבל אתה היית בשיעור תורה, אז ויתרתי, כיוון שהשיעור תורה זה דבר חשוב. הוא לומד... הוא עושה את זה, והבעל לא עושה את זה. בסדר, אז את עשית את שלך. את עשית את שלך, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אישה שעודדה את בעלה ללכת וללמוד תורה, ואני אספר לכם מה קרה בבית הכנסת, הוא הגיע ונרדם. היה עייף. הרב דיבר והוא אפילו לא שמע את השיעור. בסוף הגיע רבי חנניה בן הקשיא, חילץ אותו משם, הסתיים השיעור, הוא חוזר הביתה. את בבית מקבלת שכר מלא, כאילו בעלך ישב בבית הכנסת והתפלפל ושאל את כל השאלות הכי טובות שיש. למה? כי מבחינתך עשית את המקסימום. את לא אמורה לבצע בחירה במקומו, את אמורה לעודד אותו. אם את מעודדת אותו ותומכת בו, זה טוב. אותו דבר גם עם הילדים, לתת אהבה תורה בבית. דיברנו כמה פעמים שחלק מזמני האור זה שולחן השבת. ואם הבעל לא אומר איזה חידוש או דבר תורה, אז תגידי את איזה סיפור קצר, קצר, אני מדגיש קצר. יש כאלה מתיישבים סיפור, זה הופך להיות סיפור ארוך. שולחן שבת, כל ההצלחה של שולחן שבת, זה הטיקטוק. בפרט אם יש ילדים, נכדים, קצת קטנים, לא להאריך, לילדים אין קוצים לשבת. אוכלים זה, בין מנה ראשונה לשנייה, בזמן הפינוי וההגשה, או תחכי לאיזה זמן אחר, תגידי משהו, תגידי, יש לי סיפור קצר לספר, סיפור תמיד האנשים אוהבים. ובסיפור הזה תכניסו את המסרים, מסר של אמונה, מסר של ביטחון בקדוש ברוך הוא. מאיפה מביאים את הסיפורים האלה? מה? קודם כל לא חסר, יש הרבה עלונים. עלוני שבת מלאים בסיפורים, ויש שם גם במדיה, מסתובבים כל מיני סיפורים. הבאתי כאן לבעלת הבית את החבילת דיסקים חדשה, שעכשיו היה איזה מישהו שהוציא, איזה יהודי, חצדיק, הוציא דיסקים, אסף חלק מההרצאות שלי. הוציא את הכל בדיסק אחד, ועשה לזיכוי הרבים, התפיס את זה לזיכוי הרבים, אז הבאתי כאן בסוף השיעור גם יהיה אפשר לקחת, יש שם הרבה סיפורים. אפשר גם את זה לקחת. אני, אין זכויות יוצרים, תשתמשו עם הסיפורים שלי. אבל למי שרוצה סיפור של אמונה, אז הנה בוא נסיים עכשיו, אפשר לספר דוגמה, אני אתן לכם פרקטיקה. הסיפור של הנחש.
אפשר לספר את הסיפור, מה אתם אומרים, ההקשה הזו לטובה או לרע? כולם יגידו לרע. לטובה. ואז תיתנו את החצי השני, ותראו איך המערכת מתהפכת. אז גם אם יש לך איזה תקלה בחוץ, ומשהו לא יסתדר, זה בסופו של דבר יתברר לטובה. איך לטובה? לא יודע, אבל אני יודעת שזה רחמנא עביד, זה מגיע מהקדוש ברוך הוא. הילד שומע את זה, הבעל שומע את זה, לא צריך להתווכח, לא צריך להוכיח. תזרקו את זה, תניחו על השולחן. מי שירצה יוכל, מי שירצה ייקח, מי שלא ירצה, אולי שבוע הבא יעניין אותו. תמיד בסוף זה יתיישב איפשהו על הלב, זה האור. זה האור הקטן שמאיר מתוך חשיכה גדולה. גם לפעמים שיש כאלה בחושך ובבלבול, והחיים שלהם קצת מסובכים עם עצמם, אור קטן של תורה שמכניסים בתוך הבית, זה להביא את החשמונאים, את המכבים ואת היוונים אלינו הביתה. ותמיד המכבים הם המנצחים. למה? כי הם הלכו עם אלוקים, הם הלכו עם התורה. והיוונים שולחים רק עם מסגרת העולם הזה. מה שאני רואה בעיניים נמצאים באמת בחושך, בסוג של בלבול. יהודי יכול לצאת מחושך לאור על ידי נר קטן. אפילו בזמנים הכי חשוכים בשנה או בחיים, אפשר להדליק נר קטן ומהנר הזה לראות את האור הגדול. היה יהודי אחד, ובזה אולי נרד כאן לנקודת החיתום והסיום, היה יהודי אחד במלחמת העולם השנייה. הוא היה באחת ממחנות ההשמדה, שהגרמנים התחילו להפסיד בכל החזיתות, פשוט הפסד אחרי הפסד, אז הגרמנים למרות שהפסידו בכל המקומות, על היהודים הם לא היו מוכנים לוותר. עשו את צעדת המוות. מי ששמע, לקחו ממש מאות קילומטרים, הצעידו אותם לתוך גרמניה, העיקר לא לוותר על יהודים. מי שקרס ונפל, הרגו אותו, ומי שלא הביא אותם לברגן בלזן, זה היה מחנה השמדה שהיה בתוך גרמניה, לא ויתרו על יהודים. אגב, סיפר לי מישהו שהוא נמצא במטפל באיזה בית אבות באזור הצפון, ויש שם כל מיני חבר'ה ניצולי שואה. יש שם בן אדם זקן מבוגר בגיל 90, לא מסוגל לשבת על כיסא. זאת אומרת, הוא יושב ומיד נעמד, סובל מכאבים בברכיים, ברגליים, לא יכול לשבת על כיסא. הוא עבר איזה טיפול מסוים, ובטיפול שאלו אותו מה הסיבה. קיצור, חזרו איתו אחורנית, הוא היה בצעדת המוות. מי שהיה יושב, לא היה לו כוח לעמוד. היית חייב להחזיק את עצמך על הרגליים. פשוט הטראומה הזו, השם ישמור, מלווה אותו 70 שנה אחרי השחרור. לא מסוגל, 90, שב על הכיסא. לא מסוגל לשבת. ברוך השם, אחרי תהליך של טיפול מסוים, שחררו אותו מהמעוקה הזו. לא סתם אומרים שאלה שהיו בשואה וניצלו, גם אם הם נפטרו אחרי שנים רבות, צריך להגיד עליהם, השם יקום דמם. למה? כי הדם שלהם נשפך שם. הוא כבר לא אותו בן אדם. אלה שיצאו משם, שרפו להם את הנשמה. משהו שם נשרף. זה השם ישמור. בקיצור, אותו יהודי מספר שלקחו אותם למחנה ברגן בלזן בגרמניה. הוא הצליח לשרוד מאות קילומטרים של הליכה. הגיעו לשם, זה היה מחנה, שמו שם את כל הפליטים, רוסים, מה לא שמו? הוא אומר, והיו מחלות שהקו שם על ימין ועל שמאל. אגב, הרב לאו, אבא, הרב ישראל, הוא ניצול משם. נכון, הוא ניצול משם. הוא אחד מהילדים הבודדים, והגענו עליו. בקיצור, זה היה, הוא סיפור, הוא נס מהלך בפני עצמו. הוא מספר שממש לפני הסוף שהגרמנים נטשו, יום אחד נכנסו כמה מסעיות פנימה לתוך המחנה, וכבר מרחוק האסירים הריחו שהם שם אוכל מאוד ריחני, מאפים מאוד ריחניים. וכמובן לכולם התהפכה הבטן, אבל אף אחד לא חשב שזה בשבילו. ואז פתאום המפקד אמר שכולם הגיעו להסתדר, מחלקים לחמניות טריות. למה? הוא אמר להם עוד מעט הרוסים מגיעים לפה, אנחנו רוצים שחומרים, תגידו עלינו דברים טובים, שלא ככה היינו, אז תיקחו, תיצאו עם לחמניה, קנו אותם בשקל כמו שאומרים. הוא אומר, היה שם תור, דחיפות, מכות, הכל כדי לקבל לחמניה של חיים. הוא אומר, אני גם עמדתי שם, התור הלך והתקצר, נותרו שבעה אנשים, אני השביעי, ועוד שישה לפניי, אני מסתכל, אני רואה מרחוק שיש שש לחמניות. ובמילים אחרות אני לא הולך לקבל, ואתה רואה איך זה מתקדם אחד ועוד אחד, אבל אז שהגיע כמעט התור שלי, נגמרו הלחמניות, אני רואה את הגרמנים מושך סק נוסף, עם הרבה לחמניות. הוא נתן לי לחמניה, אמרתי, רגע, יש להם פה לחמניות מיותרות, למה אני אוכל רק לחמניה אחת? אז הוא אומר, עשיתי איזה סיבוב קטן, חזרתי בחזרה, גם ככה כל כך הרבה אנשים, הוא לא זוכר את הפנים, הושטתי את היד, או בלי להתבטל, שם לי לחמניה נוספת, הלכתי. הרגשתי שזכיתי בפייס, שתי לחמניות. אין דבר כזה. אנשים חיו על רבע גרם של לחם. הוא אומר, אני יוצא, מכניס את זה במדי הסיר.
הוא אומר, כמו שאני מתרחק כזה כמה מטרים, פתאום אני מרגיש על האורץ, פח, מכה, יהודי, מה, אתה לא חושב שראיתי אותך? מסתבר איזה חייל רוסי אחד, גם שבוי מלחמה, שהיה שם, והוא קלט את, את ההסתובבות, תביא את הלחמניות, והוא אומר, אני נלחמתי כמו אריה. זה לחמניות, זה החיים שלי. הוא אומר, והוא היה אריה באמת, לא כמו אריה. הוא אומר, הוא נתן לו מכות, השם ישמור, עד שהוא איבד את ההכרה, מרוב המכות. וכנראה משם הוא חילץ לו את הלחמניות, הוא אומר שהוא לא זוכר כמה זמן הוא שכב שם מחוסר הכרה, רק כשהוא פקח את העיניים כבר היה בוקר. הוא אומר, ואז אני שומע דבר מאוד מוזר. שקט. שקט. שנים לא שמעתי שקט. אנשים קמו במסדרים 5 לפנות בוקר. שקט. הגרמנים ברחו באותו הלילה. בסדר, ברחו, ברחו, אבל מה עם השאר ה... אני מסתכל, כל הצריף, כל האזור שם שקיבל את הלחמניות, זה אגב איזה... כולם מתו, מסתבר שהלחמניות היו מורעלות. והוא אומר, ואז למחרת בבוקר, הבנתי שחטפתי מכות כדי לקבל חיים. אז זה לרעה או לטובה? טובה. זאת אומרת, שוב פעם חזרנו לאותה המשבצת. עולם זה מלשון העלם. לפעמים בורא עולם מראה לנו מיד, ואז אתה רואה באמת, וואי, אלוקים, תודה רבה. ולפעמים זה 10 שנים, 20 שנה, לפעמים 50 שנה, ולפעמים אני רוצה להגיד לכם, זה אחרי 120. שבן אדם רק עוזב את העולם, והוא רואה שכל מה שקרה, היה בסופו של דבר לטובתו, זה אב רחמן שנהיה לנו את הכל. כל מה שאמרתי, דוד המלך, תמצאת את זה במשפט אחד. להגיד חסדך, מתי? בבוקר. בבוקר אתה רואה איזה חסד, השם מזורח. ואמונתך? בלילות. זה יעקב אבינו. יעקב אבינו אומר, בלילה, בחושך, אני בחושך הולך לתקן תפילת ערבית, כי בחושך שם אתה צריך הרבה מאוד אמונה. חג חנוכה, זה חג של אמונה. זה החג שאנחנו מחדירים את האמונה, מחדירים את האור, מחדירים את הנשמה, ולא בתוך הבית. מוצאים את זה החוצה. דווקא לרחוב, דווקא למקום חשוך, למקום קר, למקום שכביכול אין, זה העבודה. להאיר, להוציא מבפנים לבחוץ. איך? על ידי תורה ומצוות. איך אנחנו עושים את זה? כמה שאנחנו מאהיבים את התורה יותר בבית, אם זה לעודד לענייני תורה. לפעמים מגיע ילד, אולי יש איזה משהו של פרשת שבוע. ספר סיפור של פרשת השבוע. תתכוננו כמו שמכינים אוכל ועוף וסלטים ושיהיה טעים ומעניין. תכינו את עצמכם. אם אין מישהו שיעשה את זה, ספרו אתם. חידוש קטן, דבר תורה קטן, סיפור של אמונה. משהו של אמונה. 2 דקות, 3 דקות, לא צריך יותר מזה. תאמינו לי, גם נר קטן של 3 דקות יכול להפוך בן אדם. ולפעמים אני נפגש עם חבר'ה שמספרים שהם ראו אצל סבתא שלהם איזה משהו, או אמא שלהם עשתה איזה משהו וזה מלווה אותם. פתאום זה מאיר לו את הנשמה מבפנים, הוא פשוט עוזב את הכל ומתהפך. ולא תאמינו מאיפה הם מתהפכים. מתהפכים ממקומות השם ישמור. סיפר לי, השבוע. סיפר לי, פגשתי בחור בישיבה. בחור בישיבה היום יושב ועוסק בתורה. אומר לי, אם היית פוגש אותי לפני 2 שנים, אתה לא יודע במי היה מדובר. אומר, אני רק אסביר לך מה אני עשיתי. אומר, לפני 3 שנים, ארגנתי מסיבה לחבר'ה צעירים בליל יום הכיפורים על חוף הים. הוא אומר, הגיעו 700 חבר'ה. הוא אומר, אנשים צעקו עלינו, בואי לחבר'ה יום כיפור, כאילו, גם לא אנשים דתיים. לא, מעניין אותנו מכלום. הוא אומר, ואני הטיפש הגדול, ארגנתי את המסיבה המטופשת הזאת. הוא אומר, אבל אלוקים ריחם עליי. ולמרות שהייתי בחושך גדול, הוא נתן לי אור קטן. אור קטן של אמונה, שיחה קטנה, משפט אחד קטן, העיר לי את הניצוץ, אומר, אני היום אני 2 אחרי, אני לומד בישיבה. ואני אומר לך, אני לא יודע איך לחפר על מה שעשיתי באותו יום כיפור. אבל דיברנו על תשובה מאהבה, שאדם חוזר בתשובה מאהבה. זה יהודי. שהיינו רואים אחד כזה, מה היינו אומרים? זהו, אין סיכוי. מה זה מה שהוא עושה בכיפור? בטוח הוא עבוד. אין עבוד. כל אחד יש לו נשמה. ואפשר להאיר אותה, את הנשמה הזו, בניצוץ אחד קטן. זה הרעיון של חנוכה. את האור של החשמונאים, את המעט, את הקצת, אבל הם היו טהורים. הם עשו את זה מכל הלב, הם השתמשו עם התורה. מעט מהאור דוחה הרבה מאוד מהחושך. זה למעשה הנקודה של המלחמה של המכבים מול היוונים, של המלחמה שלנו מול היצר הרע, שהמלחמה הזאת תהיה עד הגאולה השלמה. כשתגיע הגאולה, אז יהיה באמת אור, וכתוב שבגאולה לא יהיה צורך לחזור בתשובה, כי זה כבר לא חוכמה.
היום זוהי העבודה לחזק את האמונה מתוכנו, ולדעת שהכל מתהפך בסופו של דבר לטובה. טוב, נגיד חידוש בזרע שמשון, ולאחר מכן דבר הלכה קצר בענייני חנוכה. כמה דברים פרקטיים, איך לעשות את הדלקת נרות חנוכה בצורה הטובה. אז ככה, חידוש בספר זרע שמשון. לטובת אלו שלא מכיר אותו, שכולם כבר זוכות ויודעות, אנחנו מדי מפגש משתדלים להגיד חידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון, שנודע בספר הזה שיש פה סגולה מאוד גדולה למי שלומד בו בקביעות. אז אנחנו אמרנו שחלק פה רכשו את הספרים וזה יפה מאוד, אבל זה לא רק לרכוש את הספר, זה ללמוד, זה לא זוך, זה לפתוח אותו וללמוד בו. אז לפעמים זה קצת קשה, אני משתדל, קודם כל אפשר גם לקבל דרך הוואטסאפים את החידוש של הזרע שמשון, גם בהידברות זה נמצא, ואז זה יותר קל ללמוד את זה, שקוראים את שומעים את הדברים, אני משתדל להפשיט את זה קצת יותר, ובמפגש שלנו אני משתדל לומר חידוש, שזה יהיה להצלחת בעזרת השם כל המשתתפות כולם ובני משפחותיכם, כל אחד במה שהוא צריך. החידוש הבא שאנחנו נאמר אותו מתוך הספר זרע שמשון, הוא נמצא... מה? כן, הספר, אני, את האמת אני אומר לכם... הייתי קורא אותה, הבנתי. או, אני לא מבין. בסדר, בסדר. אני, גם לקרוא זה דבר טוב. גם לקרוא זה דבר טוב. אני לוקח את החידוש מפרשת ויצא, החידוש השישי. מי שתרצה אחרי זה בבית תוכל גם להסתכל, עוד וו. החידוש הזה הוא קצר, תחפשו את החידושים הקצרים, לא המסובכים. החידוש הזה הוא קצר וקליט מאוד. יעקב אבינו חולם חלום. שהוא רואה סולם, הוא צב ארצה, ראשו מגיע איש המימה, ואז הוא מקבל הבטחה מאלוקים, שאלוקים ישמור אותו בדרך הקשה שהוא הולך ללכת לביתו של לבן. היה דוד שאף אחד לא רוצה כזה, כזה מין דוד. בכל אופן הוא מתעורר בבוקר, ויעקב אבינו אומר משפט. אחרי החלום אמר איש הזה, אומר יעקב אבינו את המשפט הבא. מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. משפט די לא מובן. מה זה מה נורא? נורא זה דבר מפחיד, לא נכון? לא היה פה דבר מפחיד, היה פה דבר מאוד, מאוד מחמם, שאלוקים בא ואמר לך שהוא ישמור עליך. למה הוא אומר נורא? ולמה הוא אומר אין זה כי אם בית אלוקים? תגיד, זה בית אלוקים? הרי כידוע שהוא ישן איפה? בהר המוריה. הוא ישן בהר הבית. אז הוא קם בבוקר ואמר אין זה כי אם בית אלוקים. שואל הזה הרע שמשון, למה זה נורא? למה זה אין זה? תגיד, זה בית אלוקים? הלשון, לא לשון כל כך ברורה. שואל הזרע שמשון עוד שאלה. יש מנהג בתשעה באב, שמתי שולחים לישון שמים אבן מתחת לכרית, אבן קטנה מתחת לכרית. למה אבן? זכר ליעקב אבינו שישן והייתה לו אבן מתחת לראש. שואל הזרע שמשון בא, מה בתשעה באב נזכרת בחלום של יעקב אבינו? מה הקשר של החלום לתשעה באב? איך זה נכנס? עונה הזרע שמשון אל הכך פירושו. אומר, בוא אני אסביר לך. יעקב אבינו ראה בחזיון הנבואה, במקום הזה, את בית המקדש. שהוא ראה את בית המקדש, הוא ראה אותו בחורבנו. ואז הוא קם, והוא אמר, מה נורא המקום הזה? איפה אלוקים הגדול? איפה אלוקים הכל יכול? איך יכול להיות שבמקום הזה שואלים הולכים בו? זה הבית של אלוקים. ואז הוא אמר, תדע לך, זה מראה על מידה, תכונה שנקראת נורא. נורא זה אומר שאדם יש לו כוח להגיב, והוא שותק ולא מגיב למרות הכוח שלו. למה? כי הוא יודע שבמקום הזה אין עניין להגיב. הסיבה שחרב הבית, וזה הצלה גדולה לעם ישראל, שלא נחרב עם ישראל. כי עשינו עבירות. אז אומר בעולם, נהרוס את הבית. למה נהרוס את העם? העם נותר והבית חרב. זה מבחינת נורא. היה נוראותיו, זה נוראותיו, זה גבורותיו, שיש לו כוח להגיב והוא בולם. אומר יעקב אבינו, מה נורא המקום הזה? זה מראה על כוחו של האלוקים, שלמרות שיש לו כוח להגיב הוא עדיין שותק. אבל תדע לך, זה לא יהיה פה רק חורבן. אין זה כי אם בית אלוקים, אין זה כי אם בית אלוקים, בית המקדש השלישי. בית המקדש השלישי לא ייבנה, אומר הזרע שמשון, על ידי בשר ודם, אלא ייבנה על ידי מי? בית אלוקים. זה לא בית בשר ודם, כי בית בשר ודם יכול להיחרב, אבל שירד בית המקדש השלישי, אין זה כי אם בית אלוקים. אבל מה קורה היום? היום אין לנו בית המקדש. אומר יעקב אבינו, ואל תדאגו, גם שאין בית המקדש, וזה שער השמיים.
מפה כל התפילות של עם ישראל כולם, כל התפילות עולות למעלה, מהמקום הזה זה נקרא שער השמיים. לכן אומר הזרע שמשון, בית אישה באב, ביום החורבן, אתה לוקח אבן זכר לחלום. מה הקשר? כי בחלום הזה ראו את החורבן, אבל גם ראו את הגאולה. ראו את בית אלוקים. ובחלום הזה הבטיח יעקב אבינו, שהקדוש ברוך הוא ישמע תמיד את התפילות שלנו, וזה שער השמיים. אז מה שנותר לנו בעזרת השם לאחל ולהתפלל, שבמקום הזה בעזרת השם יתגשמו התפילות, התפילה הכי גדולה. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים בעזרת השם במהרה בימינו. טוב, דבר הלכה קצר מדיני חנוכה, ובזה אנחנו חותמים ומסיימים. נצא מכאן עם מטען בעזרת השם, מטען של אמונה, לראות את האור מתוך החושך, את השמחה דווקא מתוך הקושי. בחנוכה, כמה פרטי דינים. הדלקת נרות חנוכה זה חיוב גם על הגבר וגם על האישה. הסיבה? כולם היו בנס. נס חנוכה השפיע על כולם. כמו למשל פורים, שכמו שפורים זה גם לגברים וגם לנשים, כי כולם היו בנס, אותו דבר נס חנוכה. מה שאומר, שאם הבעל לא נמצא, לא מגיע, לא יודע, במילואים, או לא משנה, מה שלא יהיה, הוא לא נמצא כרגע בבית, מי צריכה להדליק את הנרות? האישה מדליקה את נרות החנוכה. זה המצווה של הגבר ושל האישה באותה המידה. כמובן שאם הגבר בבית, אז הגבר הוא זה שצריך להדליק. מתי מדליקים? נרות חנוכה. נרות חנוכה, אנחנו מדליקים את זה מיד אחרי ששקע השמש. היום השקיעה ב-4.38. יורד אפילו, זה יורד טיפה, בשבועיים הבאים זה עוד קצת ירד. זה בסביבות 4.35, 4.5, זה בערך הזמן של הדלקת הנרות. מה שאומר שכדאי מאוד להתארגן את הסופגניות, את הלביבות, כי עיקר המצווה זה להדליק דווקא בזמן הזה, שיש דמדומים בחוץ, האור והחושך, הדברים עוד לא ברורים, זה הזמן שיוצאים ומדליקים. עכשיו, איפה המקום שהכי הכי ראוי להדליק בו נרות חנוכה? בחוץ, בפתח הפונה לרשות הרבים. מה זאת אומרת? אם לצורך העניין, אני אקח פה למשל את הדוגמה של הכניסה כאן לדירה, יש לנו את הכניסה לבית, ויש לנו את הכניסה שממש יושבת על הכביש, הגדר שתוחמת את השער, שתוחם בין הרחוב לבין השטח הפרטי. המצווה היא לצאת החוצה, יש היום זכוכיות כאלו, לעשות איזה כיסא קטן ונחמד, ולשים את זה שם, להדליק את זה בחוץ, שם לברך, שם לעשות את המצווה. למה? כי זה המצווה הגדולה ביותר, בפתח הפונה לרשות הרבים. במקרים מסוימים, שאנשים גרים גבוה, זה לא כל כך שייך באזור שלנו, או דברים כאלו, אז שמים את זה בחלום. בחלום שפונה לרשות הרבים, אתה לא יכול לרדת עד למטה ולעשות. בום על קולים, הכל בסדר, גם זה נורא. מדליקים האור של חנוכה בעזרת השם שישמיד את כל השונאים שלנו. מדליקים בחוץ, אם מישהו גר בקומה גבוהה, בפתח הפונה לרשות הרבים, או בחלון. בחלון מדליקים לאלה שגרים גבוה, אבל מי שגר נמוך צריך להדליק ממש בפתח החצר מבחוץ, גם אם הוא עצמו לא רואה. כי העיקר המצווה זה להקרין החוצה, לא לראות, אבל בפתח של הבית שלנו. הזמן, כמו שאמרתי, זה בשעה 4:15 בערך. מה קורה אם הדלקנו את הנרות והנר קבע? קבע לא צריך להדליק פעם שנייה. אין בעיה להדליק עוד הפעם, אבל קבתה אין זקוק לה. מתי שזה קווה, הנר של חנוכה קווה? לא, לא מדליקים. שבת של חנוכה, קודם כל מדליקים את נרות חנוכה, ורק לאחר מכן הולכים ומדליקים את נרות שבת. זאת אומרת, צריך להכין את כל הערכה מראש. מוצאי שבת, קודם כל מדליקים את נר הבדלה, ורק לאחר מכן את נר חנוכה. זאת אומרת, ההיגיון פה הוא היגיון שהוא מאוד מאוד פשוט. יש עניין לעשות סעודה בחנוכה. מי שיכולה לעשות סעודה בחנוכה בלילה, בזמן שיש נרות, זה דבר שהוא טוב. ודבר נוסף, ראוי בחנוכה לאכול מאכלי חלב, כמו בשבוע. למה? כי עיקר הנס התחיל לא על ידי המכבים. המכבים יצאו להילחם, אבל המרד התחיל על ידי אישה.
הייתה אישה שקראו לה יהודית, והיא הייתה אחת מהבנות של משפחת הכהנים, והיא זו שלמעשה ערפה את ראשו של ההגמון שקראו לו אליפורנו. הוא היה הנציב שם היווני, והיא בצורה של תכסיס כזה נכנסה אליו הביתה וערפה את ראשו. איך היא הצליח בכלל להגיע איתו לכדי מגע? היא הביאה מאכלי חלב, והחלב אז, לא החלב של היום, החלב אז הוא היה מכביד וגרם לו לעייפות, וממילא הוא נרדם, היא ערפה לו את הראש. כיוון שהנס נעשה על ידי יהודית, זכר לנס, אנחנו אוכלים מאכלי חלב. ההדלקה, צורת ההדלקה, ההדלקה היא מימין לשמאל, זאת אומרת לכיוון הפתח. אם זה השער, אם זה השער, אז החנוכיה תהיה, המזוזה תהיה בימין, נר חנוכה בשמאל, ואנחנו לוקחים משמאל לימין. זאת אומרת, תמיד פונים, מתחילים מהנר האחרון לכיוון הדלת. תמיד זה מגיע לכיוון הדלת, זו צורת ההדלקה. כאשר אנחנו לא עומדים עם זה הפתח, אנחנו תמיד עומדים כנגדו. זאת אומרת, אני כרגע בא לצאת, כן, לצורך העניין, אז כנגד הפנים, כיוון כביכול כמו כניסה. מבחוץ לבפנים, ותמיד ההדלקה מתבצעת, נר ועוד נר, לכיוון הפתח. הנר הראשון, בדרך כלל נותנים את זה לנר החיוב, את שאר הנרות אפשר לתת, האישה יכולה להדליק נר, הילד יכול להדליק נר, אפשר לכבד, אפשר לכבד את כולם, זה גם כן דבר שאפשרי. הכמות של השמן, צריך שכמות השמן תהיה דולקת חצי שעה, ברוב הכוסיות יש כמעט שעתיים שלוש, כך שזה לא כל כך בעיה. אלה הם פחות או יותר העניינים שקשורים לחנוכה. בחנוכה עוד דבר שקשור לתפילה, צריך לגמור את ההלל. מתפללים את תפילת שחרית ואומרים את כל תפילת ההלל, שבח והודאה לקדוש ברוך הוא על הנס שהוא עשה לנו. למה דווקא הלל? כי הנשמה ניצלה. שהנשמה ניצלה, כל הנשמה תהלל יהיה. לכן אומרים הלל, כי הנשמה ניצלה באור הזה של חנוכה. אז מה שנותר לי לאחל לכולנו... ורגע, סליחה, בבקשה. מה לגבי נשים שהן צריכות לשבת חצי שעה, נכון? אישה במשך חצי שעה לא עושה מלאכות של... לא צריכה להיות מול הנרות, לא צריך להיות... אם הנר בתוך הבית, כן, אבל אם הנרות בחוץ, לא צריך להיות מול הנרות. במשך חצי שעה מזמן ההדלקה, נשים לא עושות מלאכה. מלאכה זה אומר תביעה ותפירה, סריגה, כל הדברים מהסוג הזה. נשים במהלך החצי שעה הזו לא עושות מלאכה. אפשר להכין את הדברים לפניכם, ואפשר לשבת, גם הבישול כדאי להימנע ולעשות את הבישולים לפניכם. אבל את האמת היא היום בשעה 4:30, זה כל כך מוקדם, אז לבשל ב-5 זה לא קריטי. אפשר או להקדים טיפה, לבשל מוקדם יותר, או לאחר מכן, אחרי חצי שעה, לעשות סעודה, אפילו אפשר סעודה קלה, משהו כזה. יש בזה עניין שעניין גדול, גם לסמוך וגם לספר בנפלאות של הקדוש ברוך הוא, סיפור של אמונה, חג חנוכה, להכניס, אפשר סיפורים שקשורים לאמונה, זה החג שבו מאירים עם האמונה את כל השנה כולה. בבקשה. ולגבי הגובה של ה... גובה החנוכיה. הגובה הרצוי ביותר, זה למשל כיסא גבוה, לשים שרפרף. שרפרף, להעמיד על השרפרף את החנוכיה. הגובה של זה צריך שיהיה בסביבות 80 סנטים. בסך הכל, בערך גובה כזה, שמתכופפים להדליק. יש בזה עניין על פי הקבלה, להתכופף להדליק, כי כביכול שאתה מתכופף, בית המידה שם תפסים ועולים, שאתה מתכופף, אתה כביכול מכופף מלמעלה, שכל השפע יאיר לנו למטה. כי אנחנו למטה מדליקים את הנרות. ויש לזה עוד סיבות על פי הקבלה, על המיקום ועל הגובה, אבל פחות או יותר הגובה צריך להיות נמוך. 3 טפחים מהרצפה, ולשים את החנוכיה. אפשר גם על שולחן, שזה גבוה יותר, אבל שוב פעם, זה מה הכי הכי טוב? גובה שהוא גובה נמוך, זה הדבר שהוא הטוב ביותר. 10 טפחים. 10 טפחים זה 80 סנטימטר. זה שרפרף, ועל זה להעמיד את החנוכיה, זה בערך הגובה, ולהתכופף ולהדליק. להתכופף ולהדליק. אם נגיד ירד גשם בזמן שצריך להדליק, אז... אם אי אפשר להדליק מחמת סיבה כלשהי, כל הלילה זה הזמן. לפעמים היינו באירוע, יצאנו לאיזה ברית, חזרנו מאוחר, מדליקים, כן, בכל אופן מדליקים. עד מתי? עד שתכלה רגל מן השוק. אבל אם, דוגמה, אין אנשים כבר ברחוב, זה לא זמן שיש אנשים ברחוב, ידליק בתוך בני ביתו. אז ידליק בתוך הבית, כי אין עניין, אף אחד לא נמצא בחוץ. אז ידליק לפחות לבני ביתו. מתי מדליקים בחוץ? כאשר מדובר בזמן שניכר, יש עוברים ושבים.
בשעת השקיעה אנשים עוברים ושווים, ואז מפרסמים את הנס בחוץ. אם אדם הגיע 12 בלילה מאיזה אירוע, ידליק את זה בתוך הבית. וידליק גם אם אף אחד לא רואה. זאת אומרת, גם אם כולם ישנים, והוא לא תמיד גם יכול להישאר, עצם זה שהוא ידליק, כבר ביצעו את המצווה. עצם ההדלקה. בסדר, שאלות נוספות? בעזרת השם, שיהיה לכולנו חנוכה שמח, והאור של חנוכה שילווה אותנו במהלך כל השנה כולה. תודה רבה על ההקשבה, וכמו שפתח...